עוברים לשיר אלוני המתוקה, שאני רוצה לומר לכם משהו על שיר אלוני. שיר אלוני זה פעם שנייה אני מראיין אותה. אני רוצה לומר לכם, אם צריך ללמוד איך למגר את האגו, זה משיר אלוני. אם צריך ללמוד מה זאת אהבה, זה משיר אלוני. כי שיר אלוני, עכשיו אנחנו נשים את התמונה, אומנם לא מדברים על אנשים בתורה. שיר אלוני עברה כל כך הרבה, ואנחנו נדבר על זה, עברה כל כך הרבה בחיים שלה, שהלב שלה הוא אפילו יותר מטהור. ואני יכול, אני אגיד לך למה. כי אנחנו מבינים שהייתה פה סיטואציה, לא נרחיב, ואת סידרת את הסיטואציה הזאת. באהבה. אוהבת את תקות האח בלב זה. כן. אבל את אוהבת את כל העולם. זה היה את כזאת. את עברת כל כך הרבה, ואנחנו במעבר חד, אנחנו נתחיל את הרעיון. בואי נדבר על השיר החדש שיוצאת. בוקר טוב. בוקר טוב. כן. מוצאתי את השיר הזה, האמת זה שיר שהוא די ותיק שלי, ומוצאתי בעבר גרסאות קודמות שלו. כן. עכשיו זו גרסה אלקטרונית, שהייחודיות שלה היא בעצם בהפקה של רועי בן אורי ואורי ורטה, המפיקים שלי. כן. שהם לקחו את זה לכיוון הרבה יותר דנסי וכיפי, כאילו בדרך כלל אני פשוט מנגנת את זה גיטרה, אקוסטי. השיר מדבר על ההרגלים של הבוקר, כאילו על זה שקשה לקום, בטח בתקופה כזאת לא פשוט להרים את עצמנו, אבל אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים בשביל להקים את עצמנו למרות הכל ולהרגיש תודה. אז זהו, זה באמת השיר באמת על, על בוקר טוב, על להרים את עצמנו, גם הקליפ שעשיתי יחד עם בעלי אלכס מורוזוב. אחלה אלכס. כן, אז אחלה צלם. זהו, אז יכולות צילום שלו עשו פלאים לקליפ. אז חבל שאנחנו לא יכולים לראות את הקליפ. זהו, אפשר לראות את זה ביוטיוב. לכו ליוטיוב, כן, לכו, בעתיד אנחנו נשים פה באמת קליפ. תראו שם קליפ שחור לבן, אז יש שם אותי בשתי דמויות, בשיר השחורה ושיר הלבנה, שכל אחת מהן מייצגת דרך אחרת להתבודד עם הבוקר. כאילו, יש לנו את הצד זה שמסוגל לעשות את ההרגלים הטובים, ויש לה, זה שאין לו כוח לכלום. חבר'ה, אז בוקר טוב, תתעוררו, אני מבין, שעה וחצי. קודם כל, תודה רבה לך, שם. באמת תודה רבה לך. אני חייב לך. עכשיו בשידור חי, התו השמיני, הבמה לאומנים, לאנשי התעשייה ואנשי הרוח, בהגשת דורון בר-און.
בוקר טוב. אני אוהב את זה. כן, כן, זה בדיוק ההשפעות האלה, כמו דונה סאמר. אימאלה. משם הבנו את ההשפעות האלה. אימאלה, זה משהו שמחזיר אותך, וזה גם כאילו, זה עגול, זה יותר טוב מה שהיה פעם, כן? כן. מה, תדברי עוד פעם עליהם? עוד פעם עליהם? על המפיקים. אז אורי ורטיים, הוא המפיק הקבוע שלי, שהולך איתי דרך ארוכה מאוד בכל השירים כמעט. אלוף. אורי, אתה אלוף. תמסרי לו, אני... מוסר לו, אני גם אתן לו לראות את השידור. גם, וגם יכול להיות שאת יודעת, זה במה למפיקים, את יכולה לתת אולי זה? דברי לו. ודאי, ורואי בן אורי שבעצם הצטרף, הוא קלידן ויוצר מוזיקה אלקטרונית, הוא יצר את הווייב הזה של הסינתסייזרים, שפשוט מעולה, יצר הרבה קסם לשיר הזה. עוזי רמירז פיינרמן, שנתן פה תפקידי גיטרה מדהימים. אתה שמעת את הסולו בן מוש הזה בסוף. מה זה? ממש היה לי חשוב להביא כזה תפקיד שיהיה עוד אלמנט חם, לא רק הסינתסייזר שיכול לפעמים להיות קצת קר. כן. אז קצת להכניס חום, כאילו גם את המשהו האנושי הזה. ואז השילוב, החיבור הזה בין הווייב של דיסקו, דנסי, עתידני קצת, לבין פתאום הגיטרה שהיא נותנת חום ואנושיות, זה כאילו החיבור הזה ש... אני אוהבת לעשות את החיבורים האלה, אני אוהבת במוזיקה שלי ליצור פיוז'נים בין סגנונות, בין תקופות, בין כאן וחול, כאילו שהכל מעורבב כזה. יש פה המון השראה מברי סחרוף מהיום יום הולדת. נכון. ממש כאילו שמענו את השיר הזה כרפרנס למה שאנחנו רוצים גם בשיר הזה. וואו, כמה דברים שמעתי שם. שומעים את זה, כן. יו, איזה מגניב. אני גם פלייליסט, כמה פלייליסטים יש לי, ברוך השם. אני עובר במעבר אחד לעוד רצועה, כמו ש... עוד פעם, תתני את הקוטונס. הקוטונס. למה זה לא מתלבש? הקוטונס, כן, זה קצת כמו טריפונס, אבל הקוטונס. כן, קוטונס. את רוצה להסביר משהו, לספר משהו על השיר יפה? אני אספר אחרי השיר. יאללה. עצובים זה בסדר, להישבר מבפנים זה בסדר, להרגיש הצפה זה בסדר, להרגיש כמו רצפה זה בסדר, להרגיש קצת אשמה זה בסדר, להרגיש גם עוצמה זה בסדר, להתחיל בקטנה זה בסדר, להתחיל גם מחר זה בסדר, להודות שזה לא קל לקחת את הזמן בסדר, להודות שזה לא קל בסדר, לקחת את הזמן זה בסדר, להמשיך ולפעול זה בסדר, לעצור את הכל זה בסדר, לחייך את האור זה בסדר, לבכות את השכול זה בסדר, אני אקום מחדש זה בסדר, גם אם יהיה קצת חשש זה בסדר, להיות סתם אדם זה בסדר, לברוח מהעולם זה בסדר, להודות שזה לא קל זה בסדר, לקחת את הזמן זה בסדר, להודות שזה לא קל זה בסדר, לקחת את הזמן זה בסדר, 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 השירים שלך אופטימיים לגמרי. זה בסדר. זה בסדר, כן, כן. כן, כן, זה ממש בסדר. גם זה שיר
ממש התעקשתי להוציא אותו בנובמבר, תבין מה זה חודש אחרי הטבח. וואו. כי אני הרגשתי שצריכים את השיר הזה. למרות שהוא יצא שמח וכאילו עליז מדי לאיך שאנשים הרגישו, היה לי כל כך חשוב לנרמל לאנשים את זה שזה לגיטימי להרגיש את מה שעובר עליהם. כי באמת שזה, אנחנו היינו במצב לא נורמלי ואנחנו עדיין במצב הזה, אנחנו עדיין לא, נראה לי שרובנו עדיין בתוך הטראומה של השביעי באוקטובר, זה לא נגמר. כן. כל עוד החטופים עדיין שם. אז מהבחינה הזאת, היה לי נורא חשוב גם להעביר את הנרמול הזה של הרגשות שלנו, שזה לגיטימי גם לשמוח, גם לבכות, גם להרגיש על הפנים, גם לנסות להרים את עצמנו, הכל בסדר. כאילו שאף אחד לא ירגיש אשמה על איך שהוא מרגיש. זה, ובמשל, אנשים כאילו שלחו לי, גם אנשים שנפגעו נגיד בתוך השביעי באוקטובר, או בנובה. אנשים שלא בהכרח בנובה, אבל נגיד אבא שהבת שלו הלכה באסון. כן. הוא כתב לי, תקשיבי, השיר שלך פגש אותי ופשוט עשה לי טוב על הלב. כאילו, בנקודה הזאת אני אומרת, זו המטרה של שמה אני עושה את השירים, כי אני רוצה באמת לעשות טוב לאנשים ושירגישו טוב דרך השירים האלה. כן, ואני זוכר אותך גם שהייתי באיזה חדרון, ככה שזה היה המקום שלך בתל אביב. תמיד את בעצם חושבת על איך באמת לעשות טוב לאנשים. הרבה אנשים שהיו שם היום הם הצליחו, פחות או יותר, להיות... הייתה הרצאה מדהימה של הילה בן דוד, כן. שבעצם התארחה אצלי בסטודיו שלי שנקרא שדה. כן. אני הבעלים של הנכס גם כן. עדיין. כן, שלך? כן, כן, זה מקום שלי בבעלותי. כל הנכס או רק החדר? רק החדר הזה, כן. ומה החדר הזה עשה? מה איתו? אני עכשיו מזכירה אותו. זה טוב לי, זה עוזר לי, תומך בי במוזיקה, זה גם טוב לחיים. רציתי לשאול אותך, איך נולד המופע כותבת שיר מחדש? כותבת את שיר מחדש. מה היה התהליך שלך בליצור אותו, מה המסר המרכזי שאת רוצה להעביר לקהל? כשאני אומרת כותבת את שיר מחדש, אני אומרת בעצם במופע הזה, שלכל אחד מאיתנו יש סיפור חיים ש... נוצר לנו בין אם בכוונה או לא בכוונה, ואנחנו יכולים להכניס כוונה. כן. ובאמת, לא להיות סתם דמויות בתוך תסריט של מישהו אחר, אלא להחליט מה התסריט שלנו, ליצור בעצמנו כן. את הסיפור שלנו מחדש. ואני, עם כל הדברים שאני עברתי בחיים, אני עברתי טרגדיות בלתי נגמרות. אפשר, יש לי... ממש קטע קצר כזה שאני זורקת בכותרות את מה שקרה לי. אז יאללה, תני לנו עכשיו, זה בשאלות אחרות, אבל תני לנו עכשיו את זה. כן. אני אומרת כזה, הכותרות שלי, בערי הכותרות. בבקשה. אלימות במשפחה, פדופיליה, הורים גרושים, אמא חולה בסכיזופרניה מאנית, אמא חורגת נוצרייה, המשפחה עומדת דתית, אמא נפטרה, אבא גם, אחות בגרמניה חטפה את כיף מניה, בעל הלום קרב, נשברה לי הציפורן, וזה עוד לא הכל. הכותרות הנוספות שאני מדברת עליהן במהלך המופע הזה שהכי התאבד במהלך שירותו הצבאי כשהייתי בת 10, ואני 3 שנים אחר כך גם כן עברתי משבר משלי, אובדני, ובעצם אני מדברת על איך שהכי השפיע עליי בדרך כתיבה שלו, הוא כתב שירה, ודרך הניסיון להנציח אותו, אני התחלתי לכתוב בעצמי שירים. גם לנסות להלחין את השירים שלו, גם להתחיל למצוא את הקול שלי. אז בעצם במופע אני פורסת את המסע שלי של גילוי הריפוי דרך המוזיקה והיצירה, איך היצירה עזרה לי להרים את עצמי מחדש. זה הדבר שבאמת הכי חשוב לי להעביר לאנשים, את הדגל הזה של להחלים דרך היצירה, ושזה לא חייב... את מטפלת בעצם. אני לא מטפלת, אני... היום אני חושב שאת יכולה לטפל, כי עברת הרבה... תראי, את עברת הרבה דברים שאנשים לא היו מצליחים להגיע לחצי ממה שעברת. זה נכון. בוא נגיד שמבחינת ההגדרות המקצועיות של תעודות וכדומה, הסמכות, אני לא נחשבת מטפלת, ואני צריכה להיזהר בהגדרה הזאת, אבל מבחינת מה שאני עושה טכנית, זה לפגוש אנשים, לשמוע אותם, להקשיב. העניין של ההקשבה זה הדבר הכי חשוב בתכלס. אז אני ממנה אותך בתור מטפלת, כי אני יכול להגיד לך, ואני אגיד את זה פה בריש גלי, לא אכפת לי מה יעשו.
מוזיקאים הם יותר טובים מפסיכולוגים. לא יעזור לפסיכולוג. המוזיקאי הוא חודר לתוך הנפש. הוא מטפל בנפש. וזה עובדתי. כי אם לא היית יוצרת עכשיו את זה בסדר, אז זה לא היה עושה בסדר לאותו, לאותו הורה שאיבד. נכון. את מבינה? זה... אז, אז בהחלט אני לא חושב שההורה הזה היה מתקשר עכשיו לאיזה פסיכולוג שהוא יש לו תעודה או תואר או משהו כזה. בואי נציג את השיר. אני מודה לפסיכולוגית שלי דרך אגב. אה. יש לי פסיכולוגית, לא, היא עושה מה? טוב. סבבה. מודה מאוד לפסיכולוגים שעושים עבודה מאוד מאוד לא פשוטה בתקופה הזאת, בטח עם המצוקה שלך. אני לא נגדם, אבל אני אומר, את יודעת, כן. אני אומר שהמוזיקאים הם רציונליים מאוד. אני מבינה לגמרי שאתה מנסה להרים לי גם, אז... לא, זה לא עניין של להרים, זה באמת. להרים אני כבר הרמתי לך, אני, מה שאני לא אעשה... זה, זה, זה כלום לעומת מה שאני צריך לעשות עבורך, כי את עברת כל כך הרבה בחיים, והנה עכשיו זה מסביר לי שאת פה מחכה, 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 והיית צריכה להיות בין הראשונות, אבל זה בסדר. סבלנות, הכל טוב. בוא תציג את השיר הזה. תני לגשם לרדת. או, גשם. זה שיר שכתבתי בעקבות טיפול שעשיתי לחברה. אז זה הדרך שלי לתת לה מרחב ביטוי. מהממת, מיטלמן, איתנו. מורית, את עושה לי בגוף, מה, איזה מקצוע בחרתי?
זה הכי כיף להרגיש תמרורת, זה סמך שאתה בחיים. כן, כן, כן. השאלה האחרונה ולסיום, ואנחנו ממש, ממש בשלטי סיום, איך יומן שיר השנה תורם בעינייך לעידוד היצירתיות והחיבור האישי אצל אנשים אחרים? אז כן, אני אעשה קצת קונטקסט למאזינים עדיף. שלנו. אני, יחד עם השיר בוקר טוב, אני הוצאתי יומן שנתי שהוא בלי תאריכים, כלומר הוא גמיש, וכל יום הוא מאפשר, שמו לך שאלות שעוזרות לך להתחבר לעצמך, להתחבר להגשמה, לשאול נגיד השאלה, מה אני מגנט לעצמי היום, מה המטרות שלי היום, מה האמת שחיה בי עכשיו. אז יש לך כל יום דף ריק שאתה יכול לענות בו על השאלות האלה, וזו הזדמנות מעולה גם להתחבר לעצמך, להתחבר רגשית, וזה גם עם דפים חודשיים ושנתיים של ככה תכנון על לשנה הזאת, ממש גם עם מאמרים בהתחלה שיצרתי עם טיפים לאיך להרים את האנרגיה ביומיום, הרגלים טובים, איך להוציא שיר לרדיו, יש צ'קליסטים כאילו בנקודות. יאמר לזכותך גם את היחצנית של עצמך. אני לפעמים נעזרת ביחצנים, אבל לרוב אני עושה לעצמי את היחץ, כן. טוב, אני קודם כל מודה לך מאוד על זה שהגעת לכאן ועשית פה סדר, וקיימנו הופעה במלואה. ועל השירים שלך המיוחדים, על מי שאת, על איך שאת נותנת תקווה, כי את עברת כל כך הרבה דברים שאף אחד, אני לא יודע אם אני, אני לא יודע מה קורה לי, במיוחד גברים, את יודעת, בורחים על כל דבר, הגברים בורחים בלילה, אבל אני יכול להגיד לחד משמעית, את כל הזמן מרגשת, ואנחנו לסיום נשמע את המלאכים. שיר המלאכים. שיר המלאכים. תודה לכם, מאזיני רדיו סול ומאזינות רדיו סול. תודה לכם, צופים וצופות. תודה רבה לך, דורון בר-און, על הבמה שאתה נותן לאומנים והנתינה שלך במשך שנים רבות. זה באמת תוכנית יפהפי, הכל הכבוד. תודה, את מרגשת עוד פעם. תודה רבה לך. וכן, אנחנו צריכים תמיד להמשיך ליצור מוזיקה, כי מוזיקה זה החיים. רדיו סול, התו השמיני. רדיו סול, התו השמיני. רדיו סול, סימו אייר, הרדיו של ישראל.